אימא'לה, מה קרה לי? אני מתעוררת ככה בבוקר, כל שרוד. טוב שידיים נשארו בסדר. פנים של סבתא. מה זה? מה זה? אימא'לה. ואני חשבתי מה לא עשיתי נכון. אז אתמול אני אכלתי הרבה פחמימות פשוטות, שוקולדים. לא שתיתי מי לימון, לא שתיתי מי סלרי בבוקר, לא אכלתי עלים ירוקים וכל מיני עשבים שלי ונבטים. ותראו, יום למחרת אני מתעוררת ככה. מה אני אעשה? אני הולכת לתקן את זה, לאכול בריא. וואו, עכשיו אני מבינה. שתיתי מי לימון, מצלרי, אכלתי עשבים, נבטים, ישנתי טוב, שתיתי הרבה מים. תראו, יום אחד איזה שינוי. טוב, אבל עכשיו הלינה אמיתית. שימו לב, אנחנו חושבים שיום אחד של אכילה לא מאוזנת, לא בריאה, בואי נאכל שטויות. מה? אני יכולה להרשות לעצמי פעם אחת ביום לא לאכול ארוחה מאוזנת, ארוחה, כן? אני יכולה להרשות לעצמי לאכול קצת שטויות, אני יכולה להרשות לעצמי לשתות קפה, לעשן, לשתות אלכוהול, או יכול, כן, להרשות לעצמנו, או לא לישון מספיק שעות, או לא לשתות מספיק מים במשך היום, לא לאכול אוכל חי, עלים ירוקים, הרבה מינרלים וויטמינים. אנחנו חושבים שאם אנחנו יום אחד נעשה דבר כזה, אז זה לא ישפיע עלינו, אבל זה כן משפיע עלינו, וזה מביא אותנו להזדקנות. כן, יום כזה, אנחנו לא נראה באותו יום סבתא, אבל זה מאוד משפיע. אני גם יודעת על עצמי, בימים, שבוע, מספיק שבוע אחד, שאני לא אוכלת בריא, לא אוכלת אוכל חי, מלא מינרלים, ויטמינים, מיצים, עלים ירוקים, פירות, כן? אוכל חי, אוכל מהטבע. אם אני לא אוכלת שבוע כך, ואוכלת שטויות, גם לי כזה לפעמים לא בא לי, לא יודעת, קורה לפעמים, אפילו שאני מאוד ככה אוהבת לאכול בריא. וגם לי זה קורה. עכשיו, תוך שבוע אני רואה שאני פחות צעירה, אני יותר כזה כבידה, גם בגוף וגם בנפש, שימו לב, גם מבפנים אני מרגישה שאני יותר כבידה, וזה קשור לבריאות שלנו. הכבידות הזו נפשית, שאין לי כוח לכלום, רק תעזבו אותי, אני רוצה לשבת בטלפון, לא לראות טלוויזיה ולא לעשות כלום, היא קשורה לגוף שלנו. אם גוף לא מספיק בריא, אז זה מה שאנחנו נרגיש. אז בבקשה, שימו לב, כל דבר שאתם מכניסים לפה, תחשבו, למה אני מכניס או מכניסה את זה לפה? כדי מה? מה אני רוצה לקבל מזה? אני רוצה להיות יותר אנרגטית, בריאה, צעירה, או לא אכפת לי, מה שיהיה. אז מה שיהיה אני כבר הראיתי לכם.